חדשות 20, חזרנו ויש עוד חדשות היום. בפיגוע טרור בעיר ליאז' שבמזרח בלגיה נרצחו היום 3 בני אדם ונפצעו 2. המחבל חטף נשק משוטרים וירה בשניים מהם למוות כשהוא קורא אללהו אכבר. עם הפרטים כתבתנו עדי דניאל. הטרור אינו פוסק באירופה. הפעם היעד הוא מרכז העיר ליאז' שבמזרח בלגיה. מחבל חמוש בסכין דקר שוטרות שהיו בסיור באזור, ואז חטף את נשקן, ירה עליהן ורצח אותן, ועוד אזרח שישב במכונית חונה. לפי עדויות מהזירה, היורה, סוחר סמים ששוחרר רק אתמול מהכלא, צעק אללה אכבר לפני המעשה. לאחר שירה בשוטרות, נמלט המחבל לעבר בית ספר תיכון באזור, ובמהלך ניסיון לקחת בשבי עובדת ניקיון, נורה למוות. במהלך חילופי האש, נפצעו שוטרים נוספים. לפי התקשורת הבלגית, החשוד הוא בנג'מין הרמן, סוחר סמים בן 36, שככל הנראה עבר בכלא תהליך של התקרבות לאסלאם הקיצוני. המניע לירי טרם פורסם, אך בבלגיה חוקרים את המקרה באופן רשמי כאירוע טרור. Donc il y a effectivement un incident grave qui se déroule à Liège pour le moment. Nous suivons la situation avec le ministère de l'Intérieur, le ministère de la Justice et avec le centre de crise. Je veux évidemment d'ores et déjà adresser au gouvernement tout notre soutien pour les victimes, pour les familles des victimes. En exprimant la solidarité du peuple français à l'égard du peuple belge, nous avons pendant notre réunion appris ce qui s'était passé ce matin en Belgique. Et la terrible attaque, qui semble-t-il serait qualifiée de terroriste maintenant par le parquet. בלגיה סובלת בשנים האחרונות מנחת זרועו של הטרור האסלאמי. מבלגיה יצא מספר המחבלים הגבוה ביותר למלחמות הג'יהאד בעיראק ובסוריה. בפיגוע של דאעש בשדה התעופה בבריסל ב-2016 נהרגו כ-30 בני אדם, ומרוב המולנבק בבריסל, בירת האיחוד האירופי, יצאו הג'יהאדיסטים שביצעו את מתקפת הטרור בפריז ב-2015, בה נרצחו 130 בני אדם. באירופה עושים מאמצים.